ערב טוב ושבת שלום לכם. בסיומו של השבוע ה-12 למלחמה בעזה. 12 שבועות של לחימה קשה, 12 שבועות שחיילים ואנשי מילואים לא רואים את הבית, 12 שבועות שחטופים ישראלים, חיילים, נשים, ילדים, גברים מבוגרים וחולים עדיין נמצאים בשבי החמאס ברצועה. הגזרות רק הולכות ומתרחבות, לא רק עזה, גם חיזבאללה בלבנון, גם מסוריה, גם מתימן, גם ביהודה ושומרון, פיגוע שני ביממה האחרונה, וכל זה כאשר גם אצלנו הזירה הפוליטית, הפנימית, עדיין לא החלימה, עדיין לא מצאה מזור לפצעים שלנו, כשהשסע בינינו הולך ומחריף. אבל קודם כל, ענייני הלחימה בראש מעיינינו. את הערב הזה אנחנו נוביל עם כתבנו ופרשננו כאן באולפן, והמלחמה הזאת גובה את חייו של חייל צהל נוסף. הבוקר פורסם שמו של הרוג נוסף ברצועה, סרן במילואים הראל שביט, בן 33, תושב כוכב יעקב שבבנימין. הוא שירת בחטיבת הקומנדו הצפונית 551 וצבת חיצי האש. הוא נהרג בקרב בצפון הרצועה. יהי זכרו ברוך. שבת שלום לכם כאן, עמיתותיי באולפן. רועי שרון, אנחנו פותחים איתך בצפון הרצועה במצוד אחר יחיא סינואר. כן, המצוד שבינתיים אנחנו לא רואים הישגים מיוחדים, אבל היום צה"ל חושף תשתית שגילו לוחמי צה"ל מצפון לעיר עזה. שם יש בית שנחשב דירת המסתור של יחיא סינואר, ומתוך הבית הזה נכנס פיר לתוך האדמה לעומק של 20 מטר, ושם יש מנהרה של 200 מטר, ובתוך התשתית הזאת מוצאים לוחמי יהלום הרבה מאוד, גם חדרי תפילה, גם חמ"לים, פיר אסטרטגי שיש שם כל מיני אמצעים של ארגון חמאס, עם עברור ועם תשתיות ועם ביוב, ואת כל התשתית הזאת מחשיבים בצה"ל כמשהו היה נחשב מקום שבו יחיא סינואר פעל, ישב שם, פיקד שם, אבל זה כמובן אנחנו יודעים שהוא כבר לא נמצא שם. מאז תחילת המלחמה הוא עזב את האזור של העיר עזה וירד לכיוון ח'אן יונס, והעיקר המצוד אחרי סינואר עכשיו מתנהל באמת בח'אן יונס, עם אוגדה 98, עם יחידות נוספות, הנדסה, טנקים, יחידות מודיעין. שם באמת מנסים להביא הישג על הבכירים של חמאס, שלפי הערכה הם נמצאים שם בגזרה הזאת של ח'אן יונס. אפשר לראות את התיעוד שצה"ל מפיץ, איך לוחמי יהלום בסופו של דבר משמידים את כל התשתית הזאת, שמתחילה כאמור בדירת המסתור של סינואר סמוך לעיר עזה. תודה רועי. המלחמה הזאת כל הזמן מתקיימת במתח שבין הצורך להכריע את חמאס לבין הצורך הדחוף לא פחות אולי לשחרור החטופים סולימאן מסוודה. האם יש התקדמות בנתיב הזה במגעים לשחרור החטופים? יש התקדמות זהירה, מואב, וכל מה שנגיד עכשיו זה באמת בצורה מאוד זהירה. לפי מה שהתרחש אתמול בקבינט המלחמה במשך שעות ארוכות, ראש המוסד דדי ברנע מדווח לקבינט המלחמה על המצב והסטטוס של המשא ומתן, והוא מעביר מסר חיובי מקטר, לפיו חמאס לראשונה מהחודשים האחרונים, מאז למעשה סיום העסקה הקודמת, כבר מביע איתותים שהוא יורד מהדרישה שלו להפסקה כוללת של המלחמה כדי להתקדם לעסקת חטופים. המתווך הקטרי שומע את זה מהגורמים בחמאס בימים האחרונים, מעביר את זה לישראל, וכאמור ראש המוסד אתמול מדווח את זה לקבינט המלחמה. עכשיו אני רוצה לשים מואב את הדברים האלה, מה שנקרא בתוך פרופורציות, ואפילו להשתמש בציטוט שאומר לי היום גורם ישראלי המעורה במשא ומתן. הוא אומר לי, עברנו מהמקפיא למדף הכי קר במקרר. מבחינת ישראל זה כן התקדמות קלה, אבל אין ספק שכבר חצינו מבחינת קטר לפחות, מבחינת המסר שהם מעבירים, את הדרישה הזאת להפסקה כוללת של המלחמה. עכשיו על מה מדברים? שוב, בשלבים מאוד ראשוניים מואב, מדברים על עסקה הומניטרית לא כמו שהייתה בפעם הקודמת. בישראל מדגישים שהפעם המחירים שנאלץ לשלם יהיו הרבה יותר כבדים מפעם קודמת, גם מבחינת הפסקת האש. ימי ההפוגה בדיוק, וגם מבחינת האסירים הפלסטינים שנצטרך לשחרר. אבל בשורה התחתונה אפשר להגיד שיש התקדמות, שוב, לא פריצת דרך משמעותית, לא משהו שאפשר כבר לחתום עליו בשבוע הקרוב, אבל בשורה התחתונה חמאס יורד
לפחות לפי הקטרים, מהדרישה שלו להפסקה כוללת של המלחמה, וזה מביא את הצמרת הישראלית לדון שוב בעניין החטופים, ואפילו להיות קצת יותר אופטימיים ממה שהם היו בשבועות האחרונים. תודה סולימאן.